קורת הגג של יצחק ושמואל פרקש. הם גרים כאן 50 שנים, וועד האגודה החרדית בכפר גדעון בנובמבר 2015 אטמו את קורת הגג, ניתקו את המבנים ממים, חשמל וכו'. מאז לאנשים נכים 100% אין קורת גג. חוץ לנבנד, אין לי איפה לישון, אין לי איפה לגור. השאירו לי הרים של זבל עם ברזלים, עם גורטאות, עם הכל. עשו גדר מסביב לבית, אני לא יכול לצאת, אני לא יכול להיכנס. אני לא יודע מה לעשות עם עצמי. הנה, זה חבר ועד האגודה. אחד האחראים. ועד האגודה החרדית עשה את הכל. את האורווה, את הכרם ענבים. עשו מה שבא להם, כל אחד בא ונוגס, כל אחד בא ולוקח כמו זה בחיי הפצועה שיוצאים אותם. אלה עשה התמר, שהפרטיזן שתל, יוסף פרקה שתל. החצר הזאת נרכשה בדם, יזע ודמעות. אבא שלנו, הפרטיזן, יוסף פרקש, רכש את זה ב-1968. בכסף מלא. כל השנים משולמים דמי חכירה מאוד גבוהים לוועד האגודה החרדית בכפר גדעון. כל מה שנותר זה מחסן קטן שאנשים מבוגרים לא יכולים לגור בו. ולכאן אנחנו אמורים להעביר את שני המבנים האטומים שבינתיים ועד האגודה החרדית אטמו והשכנים הרסו והזיקו למבנים. המבנים האלה תמורת 16,000 ש"ח אמורים לעבור לכאן. ובעד האגודה החרדית שמתחלקים בעוגה שלנו לא מוכנים לשלם שקל אחד. רק המשטח הבטון הזה עלה כ-17,000 ש"ח. מקצבת הנכות. העיקר שלהם בינתיים יש ארמונות ואחוזות ודירות וכ-300 מן המדמה ולא מספיק להם, ומגוזלים את כבשת הרש.